יצרתי באינסטגרם שאני הולך להפסיק לכתוב על וויד, אני עושה יותר מדי שירים על גראס, ואז הוצאתי את רבע קילו שזה היה השיר הוויד כאילו הסופי, האולטימטיבי, הוצאתי את הכל מהסיסטם, הוויד הזה מסריח כמו גרביים, הוויד הזה דפק אותי, הלכתי עם קביים, ישנתי ג'וינט של בבל גם, נתקע לי בשיניים, תחנתי רבע קילו מריחווינה בשבועיים. מן הסתם אני ארשום על וויד על הדרך כזה, אבל אני לא אעשה שירים על וויד, כי יש לי כבר איזה שבע, בלי להגזים. שזה הרבה שירים רק על וויד, בעברית. שנייה לפני הכל אני מדליק לי את הטורפידו, כי תחנתי רבע קילו מריחווינה בשבועיים. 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 זה בובלה, זה חונטה, זה יכול להיות הכל. זה הקטע שזה יכול להיות הכל. אני עכשיו גם אמציא אחד על המקום. תעביר לי את ה... אין לי אחד. אין לי רעיון, אוקיי? אז זה לא כזה קל כמו שחשבתי, בסדר? אני מיכאל סוויסה, בן 22, ראפר סלש מוזיקאי סלש כל דבר. אני גר בתל אביב אצל אמא שלי. אבא שלי זה מאיר סוויסה, שחקן מדהים, אם אתם לא מכירים, גוגל עכשיו. סבתא שלי זאת יפה ירקוני, גוגל עכשיו. נעשה את זה כמו בניו יורק. אז עכשיו אתם יורדים לרחוב? נעשה שנניגנס, מה שנקרא. שלום אדידס, אני ממש צריך ספונסר ממכם, כי אני מבזבז הרבה כסף על בגדים שלכם. תראו איזה יפה זה יושב עליי. כאילו, קאמאון! קאמאון! נייק, אם אדידס לא עונים לי, אז זה גם יכול להיות נחמד. The big apple! אני חושב שאני עוד ישראלי באופי, אבל איך שאני רואה להיות ישראלי. אני גם לא ממש ישראלי, כמו שאני תל אביבי, אני מרגיש. הכי כזה ספגתי את האנרגיה של העיר הזאת, ושל האנשים המגוונים, וכאילו מבחינתי ישראל זה כל האהבה הזאת. ערב טוב, רונשיל, אני מיכאל סמיסה. מצאתי לי אקסי. חזרתי לאקסי. כן, יש אותי פיזית. אין אותי טכנית. אז תמיד מחזיק איתי פלקסין ריזרבי עכשיו התחממנו, תתחילו את הדרבי לא מאשן רג'י, מאשן ארז קבעת איתי ודפקתי לך ברז פלקסין פלקס אוקיי וואו, כמה אנשים! זו הופעה הכי אמיתית שעשיתי אי פעם בחיים שלי. יש אנשים בארץ שהולכים לפי האטיטוד של הגנגסטר, כאילו שרים על כמה שהם קשוחים, בלי דיסריספקט לאף אחד, היי, יכול להיות שאתם באמת כאלה קשוחים, אני לא פוסל את האופציה. אני אישית לא מרגיש צורך להוכיח כלום. אני מרגיש שהיום מה שהכי חזק זה האופי שלך. מי רוצה לזכות במתנה מתנת הבית? אל תתעלמו ממני, אני רואה אתכם. ניסיתם להיות בול כמוני, מבטיח לכם שזה לא יעבוד. נתתי מעל ומעבר, זה פרפקציוניזם מכל הבחינות. היי, כשאני משגשג, כולכם אשמים, ברור. ואם כולם אוכלים, אז מה נשאר לי? פירו. היי, היי, היי. מי רוצה דברים בחינם? אני מנסה לעשות הופעת רחוב, אני לא מצליח למשוך תשומת לב לאנשים. אתה צריך לעשות את זה פשוט גדול יותר. אוקיי, אנשים, אני כבר פה עשיתי הופעת רחוב אחת שלא צלחה. אנחנו ממשיכים מכאן. לטוני וספה, תבואו עכשיו. תבואו, שמעתם? אתם תבואו. אין לי מושג מה אני עושה. אני מנסה להשיג איכשהו רמקול יותר חזק, כי יש לי רק JBL. בראש שלי זה היה יותר פשוט. יוצאת מהמים. יש שם משהו שוחה במים הרדודים, חבר'ה. הגיע הזמן לצאת מהמים. מה זה? סוויסה סופר שם של תחינה יש קונקטים בראש פינה אין לו מתעסק עם נינה רק במריחווינה מסובב אותה הוא גאל קטרינה סוויסה לא זיוף כמו פלסטיק פלסטרינה חשיש מפלסטינה אתה לא מפחד. אני לא סוחר סמי. גם אם תבואו משטרה והם ימצאו את השקית הקטנה שיש לי, הם יתאכזבו בעצמם. אני לא חושב שהם רוצים לבזבז על זה זמן. אני לא יודע כלום על הסוחר שלי, זה הכל בטלגרם. ואם מתקשרת, עונה עם מאושרת. כן, גמורים מאשרת. אבל אם מקטרת, על מה את מדברת? היי, תרדי מהמקטרת. ביץ', אין לי אחרת, אחרת. הייתי הולך לאחרת, יצאי מהסרט. תודה רבה לכולכם, הייתם מתחילים. אני אמרתם כל כך.
בשבילי ההופעות האלה זה הכי כיף. רגע אחרון, ככה מגע ישיר עם הזיעה שלי. אני מבסוט בטירוף, שמע, לא ציפיתי כאילו שזה קימי, חברה שלי. מרגיש כמו כזה סצנה קטנה משל עצמי כזה, וזה מה שהכי מבורך.